שלום, ברוכים הבאים לבוקר טוב טכנולוגי. הרבה מורים שואלים אותי באיזו תוכנה אני משתמש בשביל להקליט את כל הסרטונים שלי. כשאני שואל אותם מה בעצם הסיבה, מדוע הם שואלים את זה, הם רוצים לעשות סרטים בעצמם, מה בדיוק המטרה, בדרך כלל התשובה שאני מקבל היא אני רוצה לשלוח סרטון הדרכה קצר לתלמידים שלי. אני רוצה לענות להם איזשהו סרטון הסבר על משימה שאני רוצה שיעשו. אז היום אני אראה לכם דרך נורא פשוטה לעשות את זה בלי להתקין כל מיני תוכנות הסרטה מסובכות מדי, שבעצם יכולות הסרטון הזה בעצם יכול להתלבש על מצגת, גוגל סלייד שאתם עושים. זאת אומרת, אתם יכולים לבנות מצגת או מצגת שכבר יש לכם בנויה, ואתם יכולים להוסיף סרטון שלכם על כל שקף, ממש לעשות סרטון נפרד לכל שקף, על כל הסבר שאתם רק תרצו או תחלמו עליו. לפני שאני אראה לכם איך עושים את זה, רק מבקש את עזרתכם שוב, לחצו לייק על הסרטון, ירשמו לערוץ שלי, שתפו אותו עם אנשים אחרים שנוכל לעזור בעצם לכמה שיותר אנשים. אז קדימה, בואו נתחיל. על מנת להגיע בעצם ושתהיה את האופציה להסריט סרטון על גוגל סלייד, אנחנו נכנסים כמובן אל הדרייב שלנו, כי אנחנו בסוף נצטרך לפתוח גוגל סלייד, אבל התוסף הזה הוא לא של גוגל סלייד, אלא הוא תוסף של הדפדפן של חום. אז כדי להגיע לתוספים של חום, יש פה בבר למעלה, כמו שאתם רואים, את המשבצות הצבעוניות שכתוב עליהן אפליקציות. אני מבצע לחיצה על לחצן האפליקציות, ולוחץ כאן על האייקון של הגוגל חרום של חנות האינטרנט. ברגע שלחצתי, כשהחנות תיפתח, ובחיפוש בחנות אני רושם באנגלית record to slides. אוקיי, record to slides. אני מבצע לחיצה על הראשון, והנה, זה התוסף שעליו אני מדבר, הלחצן הצהוב הגדול שאתם רואים כאן. אצלי הוא כבר מותקן, אבל אתם בכלל מבצעים לחיצה, הוא מותקן אצלכם באופן אוטומטי, וברגע שהוא יהיה מותקן, אתם תראו אותו פה למעלה בסימן של הפאזל הזה, אם תלחצו, אתם תראו אותו בכל התוספים שלכם, אתם תראו אותו כאן, record to slide, אני ממליץ לבצע, לנעוץ אותו בחלק העליון של המסך, ברגע שאצלכם, ברגע שתנעצו אותו, הוא יופיע לכם פה למעלה. אוקיי? אתם רואים אותו עכשיו בצבע אפור כאן, אוקיי? אחלה. אז בואו נחזור אחורה. אוקיי, אנחנו חזרה בדרייב. עכשיו בואו נפתח גוגל סלייד. רגע, נדל לעזור, הנה, גוגל סלייד חדש. נתן איזה שנייה או שניים לענות. נסיים את העלייה של התוכנה. מעולה. אוקיי. עכשיו תראו שהלחיץ פה כבר הפך להיות צהוב. זאת אומרת, זה תוסף שמכיר את גוגל סלייד, הוא יודע לעבוד רק איתו. זאת אומרת, ברגע שאני פותח את כלי העבודה של מצגת כאן, הוא אוטומטי נדלק, ונוסף לי כאן לחצן של מצלמת וידאו. לא צריך להתקין שום תוכנות מסובכות ושום דבר. עכשיו בואו ניקח דוגמה, הנה שקף אחד של מצגת, אני רוצה לבנות מצגת לתלמידים, ועכשיו אני רוצה לתת להם פה הוראות, אבל לא רוצה לכתוב, כי בדרך כלל תלמידים מתחילים לכתוב דברים ולקרוא, מאבדים עניין מהר מאוד. אז בואו נראה בעצם איך זה עובד.
אני אבצע לחיצה על אייקון המצלמה כאן. תכף תראו, אתם עכשיו רואים אותי, אוקיי. יש לי כאן בשלושת הנקודות כאן, כשאני לוחץ, יש לי לבחור איזה מצלמה וידאו אני רוצה, איזה רמקולים, איזה מיקרופון אני רוצה להשתמש בו. אצלי כרגע זה הכל מכוון בצורה מסודרת. ברגע שאני רוצה לבצע הקלטה, יש כאן את הלחצן הירוק, אוקיי? אני יכול גם להחליט מי יכול לצפות, ומי יש הרשאה לצפות בסרטון הזה. אני יכול להגיד לכולם, רק למי שנמצא איתי בדומיין, או שזה סרטון פרטי. אני אעשה כרגע לכולם, אוקיי? וברגע שסיימתי, אני עכשיו אעשה הקלטה אחת. שלום תלמידים יקרים, זו המצגת החדשה שלנו. אני מבקש לעבור על כל השקפים, לפעול על פי ההנחיות שיופיעו בכל שקף, בסיום העבודה, להעלות את המצגת אל כיתת הקלאסרום שלנו. אז בסיום לחצתי כאן, ראיתם שלחצתי, זה הפך להיות אדום, שאומר שזה מקליט. ברגע שסיימתי, אני יכול ללחוץ אוקיי, אוקיי, ואנחנו נחכה מספר דקות, ונראה מה קורה. אני לוחץ אוקיי, זה כרגע נעלם, וכמו שאתם רואים, הופיע לי סרטון מודבק למצגת. לקח בערך חצי דקה, משהו כזה, תלוי באורך הסרטון שתעשו, כן? אבל לקח בערך חצי דקה, והסרטון הודבק לי למצגת. זאת אומרת, עכשיו אני יכול לגרור, להגדיר את הסרטון, להגיד לתלמידים, זה באנגלית, תחצו כאן להוראות, נמקם את זה במרכז, את זה נוריד, ואני עכשיו בעצם יכול להפעיל את הסרטון. שלום תלמידים יקרים, זו המצגת החדשה שלנו. הנה, רואים את זה נפלא. אני מבקש לעבור על כל השקפים, לפעול על פי ההנחיות שיופיעו בסוף השקף, בסיום העבודה, להעלות המצגת אל כיתת הקלאסרום שלנו. יפה, אז הסרטון מודבק פה לשקף. כל שקף שתעשו כאן נוסף, אתם יכולים ליצור סרטון נוסף, אתם יכולים ליצור מספר סרטונים בשקף אחד. אנחנו יודעים כמה סרטונים הם דבר יעיל ללמידה, והנה דרך פשוטה, להוסיף סרטון, בלי מאמץ גדול, בלי תוכנות יקרות ומסובכות, והדבר אולי היותר יפה, ברגע שאתם, רגע, אני אעצור אותו. ברגע ש... הסרטון נמצא, אתם יכולים לראות אותו ליוטיוב או לכל מקום אחר. מאוד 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 פשוט. יש גם דרך נוספת אפילו להוריד אותו אליכם למחשב ולשתול אותו אפילו במסמך דוקס אם אתם רוצים. אבל בעיקרון, אתם רואים, זו אפליקציה בעצם שיושבת על דפדפן הכרום שלכם, שעובדת בשיתוף פעולה מלא עם גוגל סליידס. אז אני מקווה שלמדתם היום משהו חדש ונחמד, שיכול לתרום לכם לעבודה. אז המון בהצלחה, שוב, שתפו את הסרטון, לחצו לייק, ושיהיה לכם אחלה שבוע. ביי ביי.